בבני ברק, תראו איך היא משתלבת יפה עם הקהל. כי יש מסת ערבים ויש מסת חרדים, איזה יפה אתם. אתה יודע שהתחפושת עובדת כשאנשים מתחילים לשאול אותה מה היא חושבת על מוצרים. היא נראית דתייה, מרביצה תורה. בצ'וקר זה נראה כאילו את מתקרבת לנצרות. דני לא יכול להגיע, אבל משה גם בא. עכשיו הבנתי למה קוראים למקום משה רד. כי את קונה באושר עד שאת מגיעה לקופה ומגלה את המחיר. בואי, אין לי מה רבו מעשה רע. טוב, באנו לעשות קניות בבני ברק. תראו איך היא משתלבת יפה עם הקהל. כי יש מסת ערבים ויש מסת חרדים. איזה יפה את היום. אתה יודע שהתחפושת עובדת כשאנשים מתחילים לשאול אותה מה היא חושבת על מוצרים. היא נראית דתייה, מרביצה תורה. בצ'וקר זה נראה כאילו את מתקרבת לנצרות. דני לא יכול להגיע, אבל משה גם בא. עכשיו הבנתי למה קוראים למקום משה רד. כי את קונה באושר עד שאת מגיעה לקופה ומגלה את המחיר. בואי, אין לי מה רבו מעשה רע. טוב, באנו לעשות קניות בבני ברק. תראו איך היא משתלבת יפה עם הקהל. כי יש מסת ערבים ויש מסת חרדים. איזה יפה את היום. אתה יודע שהתחפושת עובדת כשאנשים מתחילים לשאול אותה מה היא חושבת על מוצרים. היא נראית דתייה, מרביצה תורה. בצ'וקר זה נראה כאילו את מתקרבת לנצרות. דני לא יכול להגיע, אבל משה גם בא. עכשיו הבנתי למה קוראים למקום משה רד. כי את קונה באושר עד שאת מגיעה לקופה ומגלה את המחיר. בואי, אין לי מה רבו מעשה רע. טוב, באנו לעשות קניות בבני ברק. תראו איך היא משתלבת יפה עם הקהל. כי יש מסת ערבים ויש מסת חרדים. איזה יפה את היום. אתה יודע שהתחפושת עובדת כשאנשים מתחילים לשאול אותה מה היא חושבת על מוצרים. היא נראית דתייה, מרביצה תורה. בצ'וקר זה נראה כאילו את מתקרבת לנצרות. דני לא יכול להגיע, אבל משה גם בא. עכשיו הבנתי למה קוראים למקום משה רד. כי את קונה באושר עד שאת מגיעה לקופה ומגלה את המחיר. בואי, אין לי מה רבו מעשה רע. טוב, באנו לעשות קניות בבני ברק. תראו איך היא משתלבת יפה עם הקהל. כי יש מסת ערבים ויש מסת חרדים. איזה יפה את היום. אתה יודע שהתחפושת עובדת כשאנשים מתחילים לשאול אותה מה היא חושבת על מוצרים. היא נראית דתייה, מרביצה תורה. בצ'וקר זה נראה כאילו את מתקרבת לנצרות. דני לא יכול להגיע, אבל משה גם בא. עכשיו הבנתי למה קוראים למקום משה רד. כי את קונה באושר עד שאת מגיעה לקופה ומגלה את המחיר. בואי, אין לי מה רבו מעשה רע. טוב, באנו לעשות קניות בבני ברק. תראו איך היא משתלבת יפה עם הקהל. כי יש מסת ערבים ויש מסת חרדים. איזה יפה אתם. אתה יודע שהתחפושת עובדת כשאנשים מתחילים לשאול אותה מה היא חושבת. היא נראית דתייה, מרביצה תורה. בצ'וקר זה נראה כאילו את מתקרבת לנצרות. דני לא יכול להגיע, אבל משה גם בא. עכשיו הבנתי למה קוראים למקום משה רד. כי את קונה באושר עד שאת מגיעה לקופה ומגלה את המחיר. בואי, אין לי מה רבו מעשה רע. טוב, באנו לעשות קניות בבני ברק. תראו איך היא משתלבת יפה עם הקהל. יש מסת ערבים ויש מסת חרדים. בוא נתחיל את המשחק. אתה יודע שהתחפושת עובדת. בוא נתחיל את המשחק. רגע, נתקעתי פה לא. אני לא רואה בגלל המצלמה פה, בגלל זה אני לא רואה טוב. מקווה שאתה המצלמה טוב, כי אני לא כזה מדויק במצלמה, אני כזה זז עם המצלמה. What the fuck? שלא יהרוג אותי בבקשה, אמן שלו, לא. אתה יודע שהתחפושת עובדת כשאנשים מתחילים לשאול אותה מה היא חושבת על מוצרים. היא נראית דתייה, מרביצה תורה. בצ'וקר זה נראה כאילו את מתקרבת לנצרות. דני לא יכול להגיע, אבל משה גם בא. עכשיו הבנתי למה קוראים למקום משה רד. כי את קונה באושר עד שאת מגיעה לקופה ומגלה את המחיר. בואי, אין לי מה רבו מעשה רע. טוב, באנו לעשות קניות בבני ברק. תראו איך היא משתלבת יפה עם הקהל.
חרדים. what the fuck בלי. אתה יודע שהתחפושת עובדת כשאנשים מתחילים לשאול אותך מה אני חושבת על המוצרים. הוא צריך לברוח, שיט. מנוע ירוק שם, היא התפוקה. היא פשוט תפוקה, תודה. אותי אתה לא רואה? כאילו, מה? אבל היה לי סימן אדום, ואז כאילו נטלתי חד משמעית. הלו, חביבי עדמאו. וויו. לא. לא, למה זה לא עושה? כאילו... אתה יודע שהתחפושת עובדת כשאנשים מתחילים לשאול אותה מה אני חושבת על המוצרים. תעבוד כבר. זה לא עובד. מרביצה טובה. בצ'וקר זה נראה כאילו מתקרבת לנצרות. הוא לא יכול להגיע לפה בגלל זה. נתקעתי כאן. תראו, אני חייב עוד אחד, אני חייב. וואו, איזה צ'יטים יש פה, כאילו ממש צ'יטים. אבל לפחות אני יותר טוב, כאילו, אני טוב בזה. תראו, נראה לי אני אהיה בין הראשונים שישרוד, כי אני הכי טוב בריינבו פרנדס. זה קל. טוב, נו, שזה יעבוד. טוב. מרביצה טובה. בצ'וקר זה נראה כאילו מתקרבת לנצרות. דני לא יכול להגיע, אבל משה גם בא. עכשיו הבנתי למה קוראים למקום משה רע. יופי, תודה לאל.